לא ירושלים נצורה, צמאה, מעוררת רחמים, כי אם ירושלים לוחמת, גאה, בירת ישראל. מאה שערים, שכונה דתית, פאר ראשוני המתיישבים בחוץ לחומת העיר העתיקה. בחורי ישיבה וחיילים עומדים לפוש ליד מכונית שנפגעה בליל אמש מפגז. איך עבר הלילה? שאלנו. היה טוב, עונה בחור מסולסל פאה כשעיניו נוצצות. לא היה בסדר, כי אם דווקא היה טוב. וזאת ההרגשה הכללית. בית החולים, שערי צדק. בכניסה פגשנו אישה צעירה כשבנה בן היומיים בזרועותיה. היא הוכנסה למכונית מוגייסת והוסעה לביתה. בניין בית החולים הופגז. אחת הפגיעות הישירות שיבשה את אספקת המים. פגז אחר לא התפוצץ. איש לא דפגע. הקבעים. רובם ישנים היום. כולם לובשים מדיהם. אתמול קיבו כ-30 שריפות. ומהן ברמת רחל בעיצומו של קרב תחת מטר יריות. ראש העיר טדי קולק דוהר ממקלט לעמדה משכונה לשכונה במכינתו הנקובה כדורים. הוא נמצא לכל אורך הגבול. כבר היום שוקדים מהנדסי העירייה על ארגון השיפוצים. חברת החשמל תקנה את רוב הפגיעות ברשת החשמל. הטלפון פועל. הספקת המים תקינה. למי שחסר מספקים מזון, סמיכות. שכונת בית ישראל, לא הרחק ממעבר מנדלבום. ישיבת חסידי מיר. ירדנו למקלט ענקי, וממנו בוקעת תפילה חסידית נלהבת. הערב, אמרו לנו, הוא ערב יום שמעון הצדיק, ואין ערב כזה יכול להיגמר אלא בכי טוב. ומהלך בחוצות העיר פגשנו בחור צעיר בחולצה צבעונית. איפה העירייה? שאל אותנו באנגלית. הוא בא מאוסטרליה, זה לא יומו הראשון בירושלים. והוא אינו מבין, מה צעקנו? קשה לשמוע עוד יורים והרש. לא מבין למה סיפרו לי שירושלים עיר כל כך שקטה, ענה. והוא הולך לחפש תפקיד כלשהו, לעזור. כן, גם הוא כבר הפך ירושלמי.